היי, אני ענת, אומנית, מאמנת אישית ומטפלת ברפואה טבעית. לפני בערך חצי שנה באה אליי חברה ושאלה אותי, תגידי, למה שלא תעשי יומן עם הציורים שלך, כזה שכל אחד יכול לכתוב בו וליהנות מהיצירות שלך באותו זמן? זה היה שבוע לפני שנסעתי לטיול. באיטליה נזכרתי בזה וחשבתי שיכול היה להיות מגניב אם היה לי יומן כזה איתי. אחר כך בארץ נזכרתי בזה שוב בכל מיני סיטואציות שהתחשק לי יומן כיפי לכתוב רעיונות או כל מיני הגיגים שעלו בי. הרעיון גדל והתפתח וראיתי בעיני רוחי יומן מעוצב יפה, בכריכה קשה שאפשר לכתוב בכל מקום ובכל זמן, עם כל מיני מסרים מעוררי השראה, ציטוטים, משפטי חוכמה של אנשים מוכרים יותר או מוכרים פחות, דפי הנאה לפעולה שיעודדו אנשים לעשות דברים עבור עצמם, ציורים ואיורים קסומים, ועוד כל מיני דברים חשובים כמו שיר עם תווים ואקורדים, או מתכוני בריאות טעימים, או כמה תנוחות יוגה עם הסברים לגוף ולנשמה, ועוד מלא הפתעות, ועדיין יישאר מספיק מקום לכל אחד לכתוב את שלו ביומן. אז ישבתי, חיפשתי, קראתי, כתבתי, מחקתי, חידדתי, המצאתי, איירתי, ציירתי, למדתי, חשבתי, קישטתי, מצאתי, תיקנתי, הגדלתי, הקטנתי, צחקתי, העתקתי, התרגשתי, ובסוף היה לי מלא חומר ליומן. ואז ניינתי, וזה היה החלק הכי קשה, מה להכניס ליומן, על מה לוותר. ראיתי את נלסון מנדלה מתרגש איתי כשבחרתי את הציטוט המקסים שלו. ראיתי את לואיז היי מתאכזבת ששמתי רק משפט אחד שלה. חליל ג'ובראן הרומנטיקן המשיך לחלום בהקיץ כשהשתמשתי בציטוט שלו על חלומות. איריס גלבוע התמלאה גאווה על משפטי החוכמה שלה. בודה נשאר שלב ומאושר ואפילו לא טרח להפסיק את המדיטציה שלו. ג'ון לנון ובוב מרלי הפסיקו לרגע את החפלה האינסופית שלהם שם למעלה כדי לקרוא את הציטוטים שלהם. ורק ווינסטון צ'רצ'יל והרב קוק התבאסו שלא הכנסתי אף דבר שלהם. והם דווקא אמרו אחלה דברים. הבטחתי להם שבפרויקט הבא הם בפנים בדוק. כתבתי וציירתי הכל בכתב יד, שיהיה אותנטי, שיהיה אסתטי. המצאתי כל מיני פונטים מעניינים וכתבתי בכל מיני צורות לא שגרתיות, ועכשיו הכל מוכן, ערוך ומחכה לדפוס, התרגשות בעיצומה. היומן יודפס על נייר ממוחזר, 160 עמודים של השראה, הנאה ויצירתיות עבורי, ועבור כל מי שיבחר להשתמש בו.